אני מתעסקת בתוכן, אני אוהבת מילים, מאז ומעולם. התחלתי בילדותי בכתיבה יצירתית, מה שנקרא. עברתי לכתיבה עיתונאית, עבדתי בגלובס כמה שנים, ומאז אני מתגלגלת בתחום התוכן, באמת בעיקר בעמותות וכאלה. התלבטתי מאוד לגבי מה שהולך להיות פה, כי כולנו אנשי מקצוע וכולנו יודעים, ואי אפשר למכור מה שלא קיים. אז מה שמנחה אותי תמיד, ועכשיו בא לידי ביטוי בכל הבאז הדיגיטלי, זה החשיבות של תוכן איכותי. בשנת 2000, כל הזמן גוגל מעדכנת את האלגוריתם שלה, בשנת 2014 היא עשתה איזשהו שינוי מאוד מאוד משמעותי, שלמעשה תוצאות החיפוש הן אישיות. הן מגובות בכל שאר הפלטפורמות שגוגל מציעה, אם זה יוטיוב, אם זה פייסבוק, אם זה ג'ימייל, כל הדברים האלה. מה שאומר שכשאני אבקש תוצאת חיפוש, לעומת מישהו אחר שיבקש תוצאת חיפוש, התוצאה תהיה שונה. בהתאם להיסטוריה של הגלישה שלו במחשב, להיכרות של האנשים שיש לו במאגר שלו. כאשר המטרה האמיתית של העדכון הזה, זה למנוע את כל האתרי ספאם ואת כל ההחלפת קישורים והדחיסת מילים, מילות מפתח וכל מיני דברים שהם ממש ממש ברמה הטכנית. האתרים האלה קיבלו תוצאות ראשונות בגוגל, אנשים גלשו לתוכם ולא קיבלו שום דבר. זאת אומרת, היו צריכים למצוא תוצאה הבאה שתהיה להם יותר רלוונטית. מה זה בעצם תוכן איכותי? הדבר הראשון, הקריטריון הראשון של תוכן איכותי, הוא לתת ערך מוסף. ערך מוסף יכול להיות טיפ, יכול להיות להצחיק, יכול להיות חומר למחשבה, יכול להיות תמונה מעניינת. לא, אף אחד מאיתנו לא מגלה את העולם ואנחנו לא... זה לפעמים תופס, לפעמים לא תופס. אנחנו צריכים לפנות לאנשים באשר הם. מיליון פורמטים יש. יש את כל הרשתות החברתיות. אני באה מהמילה הכתובה, רק במילה כתובה יש בלוג ויש מאמר ויש דוח ויש כתבה ויש אלפי אופציות להציג את החומר. וידאו, שאחרי זה אלון ידבר על זה, מצגות, גם אלון קצת ירחיב על זה, תמונות, כל אופן ויזואלי להציג את המידע. זה קריטריון שמאוד מאוד קשה לעמוד בו. התוכן צריך להיות מעודכן ורלוונטי. זאת אומרת, מה שהיה נכון לפני שנה, אפילו בתחום הזה של קידום אתרים, לא נכון היום. ומי שגולש והתוצאה שהוא מקבל היא ממאי 2013, ייתכן מאוד שהחומר שם הוא לא רלוונטי. והדבר האחרון, זה גם מתייחס לכל המדיות החברתיות, התוכן צריך להיות אמין. אנשים רוצים את הביקורת שלי על המסעדה שאכלתי כאדם פרטי. בתוצאות חיפוש של גוגל, עכשיו שממוקדות באמת רשתות חברתיות וג'ימייל, גם דברים כאלה יבואו לידי ביטוי. זאת אומרת, התוכן האיכותי והאישי. אז ככה, זה איזשהו מעגל מאוד מאוד פשוט. למעשה, אנחנו מייצרים תוכן בכל הערוצים שקיימים בפנינו. שוב, זה לא צריך להיות תוכן חדש, זה אותו תוכן שמובא בפורמטים שונים. אנחנו ככה מביאים יותר טראפיק, יותר תנועה לאתר שלנו, לעמוד שלנו, מקבלים אינפורמציה על האנשים שגולשים אצלנו, מרחיבים את רשימת התפוצה, מעניקים להם הטבות, מחזקים את האמינות שלנו ביניהם, הם מקדמים אותנו באופן טבעי, כי הם עושים לנו שיתופים, כי הם מספרים לחברים, כי הם מעבירים את זה הלאה, ושוב, המעגל הזה ממשיך, אנחנו נייצר עוד תוכן בעל ערך, כל הגולשים שלנו, מעגל הגולשים, הקהל שלנו יתרחב, והקהל הזה יביא לשיתופים טבעיים וכן הלאה. למעשה מדובר ב-win-win situation. הקהל עצמו מקבל ערך מוסף, בעל העסק, שזה אנחנו, ולא חשוב כאילו זה, התנועה גדלה, בסופו של דבר נכנס יותר כסף לעסק, המיקום שלנו בגוגל עולה, וגוגל מבחינתו מספק תוכן שהוא יותר איכותי. מה יוצא לי מזה? אני עושה תוכן, אני מאוד יצירתית, אני
מאוד מאוד יודעת, אני אוטודידקטית, יודעת לחקור וללמוד נושאים בעצמי, משקיעה בכתיבה של התוכן, עומדת מאחוריה. יש לי הרבה מאוד ממליצים וקבלות ודברים שעשיתי בהיקפים גדולים. כרגע אני עובדת ברשות לפיתוח הגליל, ששייכת למשרד לפיתוח הנגב והגליל, שלא ברור מה יהיה בעתידו. ואני מאוד רוצה להמשיך להתעסק במילים, לשתף פעולה. המילים שלי, אני גם לא מאמינה בתחרות. המילים שלי הם לא אותם מילים של יוצר תוכן אחר או של כותב אחר. כל אחד מביא איתו את האישיות שלו ואת כל המכלול. יצא לי לשתף פעולה גם עם כותבי תוכן אחרים, לתת איזושהי מסגרת. זהו.